אביבה, שהיא מורה לספרות, שחלקכם למדתם או לומדים איתה, אבל לא בגלל שהיא מורה לספרות, אנחנו נפגשים יותר, אלא שאביבה היא באמת בוותיקי הכפר. אביבה עברה פה, הגיעה לכפר בשנה הראשונה שלו, השנייה, מיד אני אומר. והייתה כאן החל לתלמידה בכיתה הראשונה שהייתה, לא זוכר זה צאת או י', ובעצם בילתה כאן הרבה שנים, ומי כמוה מכיר את הכפר, ולכבוד יובל ה-50 לכפר אנחנו מפגישים כיתות של הבית ספר עם אנשים שהיו בכפר ומכירים את תולדותיו, וגם אנחנו נפגשים איתם לשמוע קצת על הכפר לכל אורכו, ומי כמו אביבה מכיר את זה, אז אני מבקש לשמור על השקט, כי זה באמת מאלף. תודה רבה, צחי. אני מקווה שזה יהיה מאלף. אז אתם כבר יודעים מהו הקול שלי, אז ולפי הקול שלי יהיה השקט שלכם. טוב, באמת אני אביבה, ואני הרבה שנים בכפר הירוק. כמה? שאלה טובה. לפני שאני אספר לכם על הכפר הירוק, אני רוצה שתנסו, אנחנו נכנסים בסוג של מנהרת זמן כזה, ואנחנו צריכים לתאר לעצמנו איך היה לפני 50 שנה. כמו מעברה. חול. מה אתה אומר? הגבעה הזאת שהייתה הכפר הירוק, שקראו לגבעה הכפר הירוק, הייתה ריקה לחלוטין. הדבר הבולט היחידי זה היה מגדל המים, כי את מגדל המים בנו עם רמת השרון. תחשבו רגע, הכביש היחידי מתל אביב לחיפה זה היה הכביש הזה שלנו שנוסע כאן, נסעו תל אביב, הדר יוסף, הכפר הירוק, רמת השרון, ככה לאט עד שהגיעו לחיפה. בחורף, אתם יודעים את הקטע הזה של הכביש, כשמגיעים לקניון, שהוא נמוך כזה, אז כשירד הרבה גשם היינו מנותקים לגמרי, כי זה היה הכביש היחידי, הכל היה מוצף. בחורף הראשון היינו מנותקים לגמרי, לא הגיעו, מי שהיה צריך להגיע מתל אביב לא הגיע לתל אביב. דלק, ככה, נכון? תחנת הדלק הזאת לא הייתה, גם התחנת הדלק שממול לא הייתה. כל השטח מול הכפר הירוק היה מעברה אחת ענקית. אתם יודעים מה זה מעברה? מעברה זה, לא, מישהו אמר לא, הוא לא יודע. תדעו לכם, מהרגע שהביאו עולים לארץ, בהתחלה ריכזו אותם במשהו כזה גדול שנקרא בית עולים, שזה היה כמו מחנה עם אוהלים. אחר כך היו מעברות, שבמעברות זה היה צריפונים קטנים. אחר כך זה היה קרוונים, והיום זה מרכזי קליטה. כן? למישהו יש קליטה? כלומר, מרכז קליטה זה כבר כמו בית מלון שמרכזים בו אנשים שמגיעים לארץ. מול הכפר הירוק הייתה מעברה ענקית. הכביש, צומת גאה, זה לא היה צומת גאה, כן? צומת הכפר הירוק וכביש גאה לא היה. כלומר, כל הדברים האלה לא היו. אז תחשבו רגע שהכפר הירוק היה באמת, כמו שאמרתי, כזאת. בהתחלה, כשאני הגעתי, היה חדר האוכל. חדר האוכל רק החלק הקיצוני. האמת היא שבהתחלה לא אכלנו בחדר האוכל, אלא אכלנו בחדר למטה נדמה לי שעד היום יש מכונות גדולות של קיטור או משהו. זה היה מטבח וחדר אוכל ביחד. ואחר כך לאט לאט טיפסנו למעלה וסידרו שולחנות במטבח של היום, שהוא גם היה, זה נחשב גדול,
ואחר כך עברנו לחדר האוכל. כשהתיישבנו ליד חדר האוכל, במרפסת הזאת שנמצאת, יכולנו לראות את הים, כי הכל היה פתוח, הכל היה ריק. לא היו עצים, לא הייתה בריכה, לא הייתה חורשה הזאת. בית הספר לא היה זה, בית הספר הזה בנו רק בשנות ה-60, היה בקצה, אולי שטח שעכשיו לקחו בשביל צומת הכפר הירוק, היו שני צריפים קטנים חמודים, שם היה בית הספר. המעבדה? אחר כך הייתה מעבדה במשרד. כלומר, זה היה כפר הירוק. גבעה ריקה שעליה בנו שנה אחרי שנה קבוצות של תלמידים, והמספרים שיש לכם, א' ב', קבוצה א' ב' ג', זה לפי שנת הבנייה. כשאני הגעתי, קבוצה א' הייתה כבר בנויה, אני הייתי אמורה להיכנס לקבוצה ב', אבל משום שעדיין לא הייתה רצפה ולא היו דלתות, אז ערכו אותי כמה ימים בקבוצה א', עד שאפשר היה לעבור לקבוצה ב'. לא היה חשמל, ומאוד אהבו בלילות הבנים להתעטף בסדינים גדולים ולעשות חור בסדין וללכת עם נר ולהפחיד את כל הבנות. הדברים האלה לא השתנו, אבל ברגע שחיברו אותנו לחשמל, עשינו חגיגה נורא גדולה, ואני זוכרת את החגיגה הזאת בחדר האוכל, כי הייתה לנו תחושה שבאמת האור הגיע. תחשבו רגע, באמת בכל זאת להיות ללא חשמל. אני עוצרת רגע כאן, אני אחזור ואני אשמע את השאלות שלכם. עכשיו אני רוצה לספר על דבר אחר לגמרי. לא כל כך שונה, אבל אחר. אני רוצה לספר על אדם אחד גרשון זק. גרשון זק נולד ב-1909 באוקראינה, בעיירה נורא קטנה. אחרי איזה פוגרום המשפחה שלו ארזה את החפצים והתחילה לנדוד ברוסיה. הוא הגיע לארץ ב-1924. היה, בן כמה היה? 15. נער בן 15 הגיע לארץ, הלך ללמוד עברית. אחרי הלימודים כל יום, תל אביב הייתה מאוד צעירה, הלך לעבוד בבניין, כי אבא שלו לא התפרנס כל כך וצריך היה לפרנס את המשפחה. כך שהוא סיים בית ספר בתל אביב והחליט להיות מורה. הלך ולמד חינוך והוראה. והיה לו מין ג'וק כזה בראש, הוא צריך לחנך אחרת. חזר לתל אביב, כי הוא למד בירושלים להיות מורה. חזר לתל אביב ואמר, אני לא הולך להיות מורה בבית ספר אחר. אני רוצה להקים בית ספר שלי, שאני אקבע מההתחלה ועד הסוף איך אני רוצה ללמד. בחור צעיר, מי ייתן לו? אבל כנראה שהיה לו כוח שכנוע. ובתל אביב היה איש אחד בהסתדרות שנתן לו חדר. אמר לו, קח את החדר, לך תשכנע אנשים. אם הם ייתנו לך את הילדים שלהם, תתחיל. כך הוא התחיל. בקצה, במשרד של ההסתדרות, באיזה חדרון קטן, הוא הלך מבית לבית ושכנע את האנשים שהוא יכול ללמד את הילדים שלהם אחרת. וכך הוא הקים את בית הספר. לא את זה, אחרת. עד היום, בית הספר הזה נקרא בית החינוך בצפון על שם א' ד' גורדון. ובית הספר הזה הלך והתפתח. מישהו אולי למד שם? אחד בתל אביב. כן? עד היום זה קיים.
אמנם העבירו את הבניין אחר כך למקום אחר, אבל זה בית הספר. במקביל, ובאמת, הוא יצר שם את מה שיש לנו פה בכפר הירוק. אספת תלמידים, מוסדות תלמידים, אספה כללית, מזכירות. כלומר, הוא האמין שצריך לתת, וזה, תחשבו רגע, זה לא היה בית ספר תיכון, זה היה בית ספר יסודי, הוא האמין שאפשר לעשות הרבה מאוד דברים, אפשר לסמוך על ילדים, ואפשר לתת להם סמכויות כדי שיהיו אחראים על עצמם. אבל תחשבו רגע, אנחנו סוף שנות ה-30, ראשית שנות ה-40, גרשון זק לא רק הקים בית ספר וניהל בית ספר ולימד וכו', הוא גם היה מאוד מאוד פעיל בכל מה שהיה בארץ. ואתם יודעים, אלה השנים שמדינת ישראל מתבשלת, אפשר לומר, מתבשלת. ואם אני עושה קפיצה, אז אני יכולה לומר שברגע שהבריטים יצאו מן הארץ, הוא היה, אם זה לא מעניין אותך, אתה יכול ללכת. אני? לא, השכן שלך. כן. זה בסדר? אתה מקשיב לי? אוקיי. אוקיי. כשהבריטים יצאו מן הארץ, בן גוריון הזמין אותו אליו ואמר לו, תשמע, אנחנו צריכים אותך לא בניהול בית הספר, יש לך מספיק מורים שינהלו לך את בית הספר, אנחנו רוצים שתקים את חיל הים. גרשון זק אמר, הרי אני מורה, מה פתאום אני אלך להקים את חיל הים? אני לא איש ים ואני לא איש צבא. הוא אומר, זה לא חשוב. עכשיו אנחנו צריכים אנשים שיודעים לארגן דברים. טוב, אנחנו קוראים לזה דין התנועה. העביר את ניהול בית הספר בתל אביב למישהו אחר, ארז את החפצים שלו ונסע לחיפה להקים את חיל הים. ובאמת הוא היה בראש חיל הים, הוא היה המפקד הראשון של חיל הים עד סוף מלחמת השחרור. כשעלתה לנו מדינה והסתיימה המלחמה, גרשון זק הלך לבן גוריון ואמר לו, שמע אדוני, אני מורה. אם אתה רוצה שאני אעשה דבר טוב במדינה, תן לי שטח אדמה. תן לי שטח אדמה, כי החלום שלי זה לא לחזור לבית הספר היסודי בתל אביב על שם א' ד' גורדון, אלא החלום שלי זה להקים כפר של נוער, משום שאנחנו עכשיו הולכים לקבל עולים חדשים מכל המקומות, תן לי שטח אדמה. אתם יודעים מה בן גוריון ענה לו? בן גוריון אז ענה לו, יש לך מזל שיש לך מקצוע ואתה יכול לחזור אליו. אני פוליטיקאי, אני חייב להישאר בניהול המדינה. אבל הוא בכל זאת נתן לו את הגבעה הזאת שהייתה, כפי שאמרתי לכם קודם, הכפר הירוק, שהוא קרא לזה אחר כך הכפר הירוק. וכך התחלנו כאן, וכך אתם הגעתם הנה בעצם. אם כן, מההתחלה, האיש הזה, וזה היה ב-1950, קיבל את השטח הזה והתחיל לתכנן אותו. קודם, על פי התקציבים שהיו בימים ההם, הוא התחיל קבוצה א', קבוצה ב', חדר אוכל ובית הספר, זה כל מי שהיה, ובמקביל את המשק. אני רוצה שיואב יחזור הביתה היום וישאל את הסבא והסבתא שלו, כי הם היו פה בכפר הירוק, אני לא יודעת אם אתה יודע את זה, הם סיפרו לך, הם היו פה בכפר הירוק, אפילו הסבתא של יואב הייתה מורה שלי בשנה הראשונה בכפר הירוק, והם גרו פה, כן? הם גרו פה. וזאת הייתה בעצם ההתחלה. מה עשה גרשון זק? הוא נכנס למכונית שלו, לכן קודם אמרתי לכם זה סוג של מנהרת זמן. הוא נכנס למכונית שלו וטייל בארץ, ולא הכבישים של היום, אלא הכבישים של הימים ההם. נכנס לכל יישוב. מה קרה? מה קרה?
הוא נכנס לכל יישוב, והוא אמר ביישובים שהוא הגיע אליהם, מה זה נקרא יישוב? מעברות, מושבים, הוא נכנס, הגיע למזכירות של כל יישוב, הוא אמר למישהו, אני מקים כפר, יש לכם ילדים? כך הוא הגיע למקום שאני הייתי בו. אני הייתי בבית שלי ולא היה לי בית ספר, משום שבית הספר שנמצא שם היה כבר נמוך מדי בשבילי, והייתי אמורה לנסוע לחיפה להתחיל ללמוד, וזה עוד לא הסתדר. פתאום מישהו הגיע לבית שלי ואמר, מישהו, לא ידעו מזה, מישהו נמצא ליד המזכירות והוא מראיין ילדים כדי לנסוע לבית הספר. הייתי בת 15, אני חושבת. ואז הגענו, ואתם חושבים שהוא ירד למשרד? לא. תחשבו רגע מה היו התנאים של אז. המכונית קטנה כזאת נעמדה במרכז, כל ילד נכנס למכונית, וראיינו אותו במכונית, עכשיו, להגיד לכם משהו מצחיק? כן, מצחיק, את שומעת, את אוהבת דברים מצחיקים. גרשון ישב ליד ההגה. מאחור ישב איש אחד שאחר כך ניהל את בית הספר. קראו לו גם כן גרשון פיינס. והאח של, לא, מרדכי פיינס, האח של גרשון גפן. האיש ישב מאחור, ואני התיישבתי ליד האיש שישב מאחור. שאלו אותי מי אני, מה אני יודעת וכולי וכולי, והאיש שישב ליד ההגה כל הזמן שאל שאלות, ואני חשבתי מה הנהג הזה מתקרב, אז חשבתי שהאיש החשוב יושב מאחור, לא הנהג. אז הסתכלתי עליו ואני טוב, אני עונה וכולי. אחר כך היינו מהמושב ההוא, היינו 3 תלמידים. אז רגע, הנהג שאל אותך? כן. נהגו עליי, רגע, לא הנהג שאל אותה, בגיע שונה קדימה, כאילו הנהג. זה הוא הנייד. עכשיו הבנתי. בסדר? טוב. וככה אספו, אוקיי. ככה אספו ילדים מכל המקומות והביאו אותם הנה והתחלנו ללמוד. עכשיו ככה, לבית הספר ההוא באו כל התלמידים האלה, פחות או יותר היו מ-22 מדינות. בחדר האוכל היה מין ציור כזה של מפת העולם, מין עיגול כזה גדול של כל, כמו של הגלובוס עם מפת העולם. מסביב היו תמונות של תלמידים עם חיצים למדינות שמהן הם הגיעו לארץ. 22 מדינות. זה היה פטנט יוצא מן הכלל, משום שעד אז היו מרכזים בעצם כמו שעושים עכשיו. תראו, הרי כשאני נכנסת לכיתה שלי היום, הרי אני צריכה לבקש שלא יתחילו לדבר עברית ולא שפות אחרות, נכון? שפה אחרת, אני אומרת. כך היה פעם, שהיו מרכזים אנשים ממדינה אחת. גרשון חשב, כדי ללמוד עברית הכי מהר שאפשר, לערבב את כל העולים מכל המקומות האפשריים, אז השפה המשותפת היחידה תהיה עברית. ולכן כשהגענו, היו צריכים לחלק אותנו לכיתות. עמדנו בתור, בחנו אותנו, ואני לא יודעת לפי מה קראו, בכל אופן חילקו את כולם משתי כיתות. הייתה כיתה ד' וכיתה ג'. אז אני לא יודעת למה, אבל הכניסו אותי לכיתה ד'. ואחרי חודש ימים קיבלנו תעודה של כיתה ד', ובסוף השנה קיבלנו תעודה של כיתה ט'. זה לא כל כך מצחיק. לא ידעתם כמה למדנו, כי הבעיה הייתה רמת העברית. אז למדו, גם לאור נרות, למדו המון. ואם אתם צריכים לדעת איך אנחנו חיינו בכפר בהתחלה, זה לא היה כמו עכשיו. אני עוד מעט אולי אני אשמע את השאלות שלכם. תדעו לכם
היה משק, היה בית ספר והייתה חברה כמו היום. זה ברור. אבל כל יום, כל אחד למד ועבד. כל יום עבדנו 4 שעות, 6 ימים בשבוע. נסענו הביתה פעם ב6 שבועות. ידעתי שתגידו לי מה. רוב השבתות היינו פה, תחשבו רגע, באיזה קצב. מה אמרת? ההורים שלנו, תזכור, שהם היו באותו מצב כמונו. כלומר, מה זאת אומרת? הנסיעה לא הייתה כל כך קלה כמו היום. נכון? וגם לא היה כסף. למי היה כסף לנסוע או לקנות כמו שאתם קונים היום? לכן מנהרת הזמן שדיברתי עליה קודם זה לא רק אם היו כבישים או אם היו כך וכך בניינים. האנשים חיו אחרת. שנייה, אני תכף אשמע שאלות. רק שתדעו, אם כן, עבדנו 6 ימים בשבוע, כל יום 4 שעות, אבל זה התחלק ככה. הרי אמרו תמיד, קשה נורא ללמוד אחרי צהריים, נכון? אחרי עבודה. אם בבוקר לא עובדים, אז אחרי עבודה זה נורא קשה. אז חילקו את זה. כל אחד למד ככה. 3 ימים ראשונים של השבוע, 3 ימים עבד בבוקר ולמד אחרי צהריים, ו3 ימים למדו בבוקר, כבר אמרתי. זה בבוקר. בלבלתי. אוקיי, 3 ימים למדו בבוקר, 3 ימים למדו אחרי צהריים. 3 ימים עבדו בבוקר, 3 ימים עבדו אחרי צהריים. כך שהשעות הטובות ללימודים, כל אחד זכה להן 3 פעמים בשבוע, שזה יתחלק שווה בשווה בין כל התלמידים. שאלות? כמה בהתחלה היו כן. תלמידים? רגע, קודם הוא ותכף אני אענה. כן. יש אותך? מה, גם ללמוד, גם לעבוד? אני פעם בשבוע עובד ואני נכנס לדיכאון. בוא תסתכל עליי, אני נראית בעיניך כאחת שבדיכאון? בוא תראה. בוא תשמע. זה לא רק עניין של הרגל. כשהגענו לכפר הירוק, רגע, זאת שאלה. כמה יותר מוסר לעבוד? אולי אני אשמע עוד שאלות. את שאלת ביחס, אתה שואל איך אפשר בכלל לעבוד כל כך הרבה. את שאלת כמה היו, עוד שאלות. כמה קבוצות? סליחה? בסדר, אני אענה. אוקיי, אני אענה. עוד שאלות. עוד שאלות, צריכים לדבר קצת. מה? כן, היה לי. היא שאלה אם היה לך. מה עוד? רגע, אל תשים בצד. יש עוד זה בעלך. אחרי שסיימת את הפנימיה, איך חזרת לסמורת? אוקיי. כן. רגע. חשוב לשמוע את כל השאלות, אז אני על פיהן אכוון את השיחה הלאה. בסוף שם מישהו הצביע? לא, שאלו את השאלה הזאת? כן. אוקיי. בסדר. איפה אני עבדתי? מה עוד? מה למדת? אוקיי. עכשיו, שמעתי את כל השאלות שלכם, אני אארגן את התשובות לפי סדר אחר. בהתחלה, בכפר הירוק, היו 2 קבוצות. קבוצה א' וקבוצה ב'. זה כל מה שהיה. זאת, עד היום, כן, המספור נשאר. כלומר, כפי שאמרתי לכם קודם,
אם יש קבוצה ח', זאת הקבוצה שנבנתה האחרונה. מה פתאום? יש גם ט'. רגע. אוקיי, שימו לב. אם כן, קבוצה א' וקבוצה ב', כשאני הגעתי לכפר, אני לא ממחזור ראשון. התחילו לספור את המחזורים רק כשהחליטו שהכפר הירוק יהיה בית ספר תיכון חקלאי. זאת אומרת, אני שייכת לקבוצת הוותיקים. לפני המספור, כמו שאומרים בהיסטוריה, לפני הספירה. נכון? יש דבר כזה לפני הספירה? אז אני לפני הספירה. לפני... אין דבר. אני שייכת לקבוצת הוותיקים. כשהגענו, אז אנחנו עבדנו, היינו בערך 50 בכל קבוצה, היינו כ100 ילדים, בנים, בנות. הקבוצה הכי גדולה הייתה קבוצה שבאה מיוגוסלביה, הם היו כאלה חבר'ה נורא תוססים כאלה, הם היו, אתם יודעים מה זה? אלה שבאו מרוסיה, אתם יודעים מה זה קומסומול? מתנועת נוער כזאת קומוניסטית, הם היו מתנועת נוער כזאת, והם היו מאוד מאוד פעילים, ועבדנו בכל הענפים שבמשק. מה היה במשק? היה בעיקר, היה גן ירק גדול, היינו עושים תחרויות בקטיף, למשל גידלו שעועית, ואני לא יודעת אם אתם יודעים איך גדלה שעועית, אתה שובר את הגב עד שאתה כותב איזה דלי של שעועית, היינו כותבים ביד. היה דיר. את מתארת לעצמך שבמוסד רשמי במדינת ישראל, בכפר חינוכי יהיה דיר חזירים? למה לא? נכון, יש לנו רפת, למה שלא יהיה דיר חזירים? איזה דיר חזירים על ראשכם? דיר כבשים. למה גם חזירים נשמור? אפשר לעשות את היה דיר כבשים שאחר כך באמת הוא חוסל משום שזה לא היה, אנחנו קוראים לזה רנטבילי, כלומר רווחי, לא יכלו להחזיק אותו. הרפת הייתה מההתחלה, ורבותיי, חלבנו ביד, לא במכונות. זה כל החוויה, תאמינו לי. חיינו, הנה בואי, תגיעי פה בציפורן. מה, מהפרה? רגע, קודם תגיעי בה, איך היא נראית? חלקה, סתם לא מאוד מוספסת. אוי, היא שבורה. אתם יודעים מדוע היא שבורה? אני עבדתי ברפת, ובסוף החליבה, איזה כיף זה שטח מזגן. בסוף החליבה, כל מי שסיים את החליבה, היינו חולים ב4 בבוקר 3 פעמים ביום, בסוף החליבה, כל מי שעל פי תורנות, היינו נוסעים עם הקדים בעגלה וסוס לרמת השרון, למסור את החלב במחלבה ברמת השרון. ויום אחד, אני הייתי רפתנית, ויום אחד עזרו לי להעמיס את כדי החלב על העגלה, ואני עם הסוס והעגלה, כמו בשיר, עם כדי החלב, ובאיזשהו מקום ודאי מכונית עברה ואני מאוד נבהלתי, האצבע שלי נמחצה בין שני כדי החלב, ואני חשבתי שאני אזעק מכאב, אבל החזקתי את המושכות, הייתי צריכה להגיע לרמת השרון, ואת צריכה למסור את החלב, ואז הסימן יש לי עד היום. אז זה היה רפת. כת חלב, כת חלב ככה. לא, אז אתה לא נכנסת לרפת. מה קרה לזה בקבוק חלב? אולי אתה מסוג התלמידים שחושב שהפרה נותנת חלב מפוסטר לה? אין בקרטון. כת חלב
הוציא השוק בישר. מה? קר לו. רגע. מה, צריך להתנצל לפרה שלי, לקחת אותה? רגע אחד. רגע, תשמעו. הייתי צריכה לומר את זה בהתחלה. לא כדאי לנו לצאת ולהיכנס שוב. אני אשחרר אתכם יותר מוקדם, משום שלפזר קהל גדול ועוד פעם אחרי הפסקה זה לא כדאי. אז אנחנו נתפזר. הרי הזמינו אתכם ואותי שיעור רביעי חמישי, אז אנחנו נסיים לפני הצלצול הבא. אם כן, אמרתי אם כן, היה גן ירק, גידולי שדה כמו היום, רפת, דיר, לול, מה היה? כמעט הכל. אתם יודעים? מה? לא כל כך, זה היה מאוחר. מה? לא היה. זה תשמעו, הובא, כן, אבל זה כן, הסוסים זה היה לעבודה, זה לא כמו היום לרכיבה. אתם מדברים על אנשים עשירים היום, סוסים לרכיבה. כן. אני זוכרת שהיה משתלה של פרחים. אוקיי. המשתלה של הפרחים הוקמה הרבה יותר מאוחר. כשאני הגעתי, התחלתי לעבוד בגן הירק. אגב, אתם יודעים איפה זה היה? גן הירק בהתחלה היה על הגבעה שעכשיו החורשה. אז כאן התחלנו, הגבעה בין חדר האוכל לבין הבריכה, הכל היה ריק. עד שיום אחד החליטו שגן הירק יהיה שם, וכולנו קמנו בבוקר נורא מוקדם ושתלנו מחוץ, מי ששאל על העבודה, שתלנו מחוץ לשעות העבודה, קראו לזה מין גיוס כזה, גיוס מיוחד. שתלנו את כל הגבעה של בדרך אל הבריכה, ואחר כך כשרצו לבנות את הבריכה, וזה היה נורא יקר. אתם יודעים מה שוועדת הספורט עשתה לנו? ועדת הספורט החליטה שצריכים לבנות את הבריכה יותר מהר. אז היא ועדת הספורט הלכה לגרשון זק, מנהל הכפר הירוק, ואמרה, תאמר לנו איך אנחנו יכולים להתגייס כדי להוזיל את בניית הבריכה ולהחיש את הבנייה כדי שעד הקיץ תהיה לנו בריכה. אז הוא אמר, אם יבואו בבוקר, מוקדם בבוקר, לפני שהפועלים מגיעים לבנות את הבריכה, ונתגייס לאסוף סלעים, לדעת, הרי מתחת ליסודות של הבריכה יש המון אבנים גדולות, לכן הבריכה הזאת טובה מאוד אגב. היא מאוד טובה, הרבה יותר טובה מאשר בכל מקום אחר. אני זוכרת, היה לנו ראש ועדת ספורט, קראו לו זוהר, אחר כך הוא הפך להיות מרצה בטכניון. זוהר היה מקים אותנו ב4 בבוקר, היה עובר ממקום למקום, מקים אותנו ב4 בבוקר, היינו הולכים עם עיניים עצומות ועושים משהו, מה שאומרים לנו, לא זוכרת בדיוק מה שעשו, הרימו אבנים מפה. מה גם הבנות היו? מה חשבת? שהיו אומרים שבנות לא יכולות לעשות מה שבנים עושים? הגיע הזמן שתדעי את הדבר הזה. בנות יכולות לעשות הכל, אם הן רוצות. לא, זה אני יודעת. יפה. יפה. עכשיו, בכל זאת את עניין העבודה. אני רוצה שתבינו דבר אחד. כשאמרו שהכפר הירוק זה הבית שלנו, זה באמת היה הבית שלנו. ההורים שלנו בעצם היו במצב, אולי אם מישהו כאן יש לו הורים שהם עולים חדשים, שהמצב הכלכלי שלהם הוא קשה, אז לכולם היה מצב כלכלי קשה. ההורים שלנו היו שמחים שאנחנו נמצאים פה ואנחנו אוכלים בצורה מסודרת כל יום. הם היו שמחים, הם ידעו שאנחנו עובדים. הרבה פעמים אני זוכרת בשנה הראשונה היו תלמידים שהיו לוקחים תוצרת מהשדה כדי להביא להורים שלהם. ומשום שהם עשו את זה בלי לדווח ובלי לבקש ובלי כלום, הייתה בעיה.
אז עשינו אספה כללית. ובאספה הכללית נאמר שמי שצריך, מי שההורים שלו באמת במצב כזה שהוא זקוק לתוצרת המקומית, למה שאנחנו מגדלים בשדה, אז בכל פעם שנוסעים הביתה היו נותנים חבילות. ההורים שלי היו במושב, לא הייתה בעיה של מזון, אבל היו מקומות כאלה שהיו ממעברות שבאמת הייתה בעיה של מזון. עכשיו, עבודה, כי למה הקימו את הכפר הירוק? כדי שאנחנו נדע גם לעבוד וגם ללמוד. והעבודה היא לא הייתה רק יום בשבוע. באמת, אני חושבת שיום, אם אתה שואל אותי ממש, יום בשבוע זה לא עבודה. כי אתה לא קשור לענף שלך. אבל אם אתה קם כל בוקר לפרות או לשדה, ואתה יודע שאתמול הפרה הזאת התנהגה כך והיום היא מתנהגת אחרת, ואתה מלווה את ההיריון של הפרה, ואתה משתתף בהמלטה, ואתה רואה את הדברים האלה יום יום, זה קשה. אמנם זה קשה, אבל זה הופך להיות לאורח חיים מסודר וקבוע. אנחנו לא נסענו כל כך, אבל אתם יודעים, כמה פעמים אתם עושים תוכנית 10 במשך שנה? פעם אחת. אנחנו עשינו את זה, כשהיו 2 קבוצות, אז זה פעם בשבועיים, כשהיו 3 קבוצות, זה היה פעם ב3 שבועות, וכך שכל קבוצה הייתה עושה תוכנית 10 הרבה יותר פעמים מאשר אתם עושים היום. הרבה יותר. והיינו מתגייסים לעשות את זה. אוקיי, זה כיף. את צודקת. יחד עם העבודה ועם רגע, אני לא רוצה להיראות כאילו היינו סופר. זה נכון, לא הייתה לנו טלוויזיה. מתי אתם נחים באמת? רגע, לא הייתה לנו טלוויזיה, וטלוויזיה זה הרבה מאוד שעות ביום שכל אחד מאיתנו די מבזבז. לא היינו נוסעים כל כך הרבה ומתרוצצים בכבישים כפי שאתם מתרוצצים. אלה שעות. אני זוכרת, שבתות בכפר הירוק נורא אהבנו, כי זה היה בשקט. כל מי שהיה צריך להשלים את הלימודים, משלימים את הלימודים היינו עושים, כל הספורט שהיו עושים, היו עושים את כל הדברים האלה, אבל במרוכז כאן. ויש לי שאלה, איך הייתם מטפלים בבעיות משמעת? נגיד היום יש ביתים ומזכירות נוער וכל הדברים האלה. אני חושבת לגבי בעיות רגע, לפני שאני עוברת לזה, האם השאלות שנשאלו קודם, האם עניתי על כל השאלות? מה למדו בבית הספר? מה למדו בבית הספר? וקטיה, מה רצית? לא, זה... אחר כך, כשהתחיל בית הספר התיכון, אז... מה רצית? מה? בסדר. אני לא יודעת כל כך מה להגיד לך, כי הוא לא היה ממש בכפר הירוק, וזה לא כל כך... אני אגיד לך אחר כך. כן? אוקיי. בסדר. כולנו היינו, שימו לב, אמרתי בית ספר חקלאי, כן? בזמנו, כשהתחילו בחינות הבגרות, לא היו מגמות כמו שהיום, ולא הייתה חלוקה ליחידות כמו היום. זה היה דבר אחר. כולנו נבחנו, למדנו המון חקלאות, ולמדנו ביולוגיה, כולם, לא היו מגמות שונות. אחר כך הכניסו מגמות נוספות, אבל זה הרבה יותר מאוחר. כולם למדו חקלאות, וכולם למדו ביולוגיה, חוץ מהמקצועות האחרים. למדו המון עברית בהתחלה, למדו פיזיקה שהיום לא לומדים היום, למדו כימיה, פיזיקה, כל המקצועות החקלאיים למדו את כולם. כל אחד היה צריך ללמוד את כל המקצועות החקלאיים ולהתמחות באחד. זה מה שהיה צריך. המדריכים, אני חושבת שהמדריכים זה בערך כמו היום, הם גרו בתוך הקבוצה, רק הקבוצות שאתם גרים בהם היום עברו שינויים. אם אני מסתכלת
על קבוצה א' וב' בזמנו, אם זאת הפרגולה, כן? אז היה פה בניין אחד, פה בניין אחד, פה בניין אחד, והמדריך, הדירה של המדריך הייתה כאן. אחר כך, כשבנו למשל בקבוצה ב' את הדירה של המדריך כאן, אז את זה הפכו למקלחת של בנות. ואחר כך, אל תאמר לי לא נכון. אולי תספר לנו מה שאתה זוכר. די, שקט, צחקנו בו. שימו לב, לא היו לנו מקלחות בחדרים, זה לוקסוס שאיש לא חשב שזה אפשרי בכלל. עכשיו יש את זה בעלה. אני יודעת, לכן אני אומרת. הייתה פה בהתחלה, הייתה פה מקלחת של בנים, פה הייתה מקלחת של בנות, והבנות שגרו כאן, בבניין הזה, רצו ובאו למקלחת כאן. לא לשם? לא, זה של הבנים. כן, זה היה הסידור, גם היום זה ככה. כן. זה היה הסידור בקבוצות שהיו, רק יותר מאוחר, כשהתנאים היו הרבה יותר טובים, אז באמת בעצם שינו ויש יותר פרטיות. בוא נאמר ככה, אני חושבת שרמת חיים יוצרת יותר פרטיות לבני אדם. ככל שאנשים חיים ברמת חיים נמוכה יותר, תחשבו רגע, כל אלה שהגיעו אלינו ממזרח אירופה, הם יודעים שיש בתים ש3-4 משפחות משתמשות במטבח אחד ובשירותים אחד. ככה זה היה גם בארץ פעם. כלומר, פה היינו 50, היינו בחדר אחד, מ5 עד 6 תלמידים בחדר אחד, גם אם הם לא היו כל כך גדולים. ואלה היו התנאים. אני לא חושבת, היינו מצטופפים, אולי גם לא היו לנו כל כך הרבה בגדים כמו שיש היום. כל אחד היה בארון, לכל אחד היה מדף אחד. זה מה שהיה. וכל אחד היה צריך להסתדר במדף שלו עם כל החפצים שהיו לו. ובצורה כזאת אנחנו הסתדרנו ונשארנו בחיים. זאת אומרת שבן אדם בעצם יכול להסתדר, להתאים את עצמו לפי התנאים שלו. טוב, שהוא גם משפר את התנאים, אבל כך זה היה. כן. אז בתור אחד שבא בפנימיה, אני שומעת שכאילו את מאוד נהנית, ילדים שם גם בפנימיה? שאלה מצוינת. את חושבת שאני רוצה לענות לך עליה? אני למדתי בפנימייה, כלומר, אני הגעתי לכפר הירוק משום שלא היה לי מקום אחר ללמוד. עכשיו, בדיעבד אני אומרת, זה היה מקום טוב מאוד לגדול. אני עבדתי, אני למדתי, אני הייתי חברת מזכירות, אני הייתי פעילה מאוד, כלומר, אני מאוד נהניתי מהצורת הגידול שלי. הילדים שלי לא למדו בפנימייה, כי הם גדלו במציאות אחרת. הם גדלו, אני אפילו כשהם היו בגיל של פנימייה, אפילו לא היינו בארץ, בואי אני אגיד לך מה. כן? זאת אומרת שהשאלה לא התעוררה. אבל אני חושבת עד היום, ולכן מי ששאל אותי מה פתאום חזרתי לכפר הירוק, אני במקרה חזרתי לכפר הירוק ונשארתי, אני התכוונתי לפעם השנייה שהגעתי לכפר הירוק, שלישית. אני חושבת שזה מקום מצוין לבני נוער לגדול. אני חושבת שלפעמים בתוך משפחה ההורים עובדים והם עסוקים באיזשהו דבר, ויש תמיד איזה מרד של גיל הנעורים. וחשוב שהתקופה הזאת שנערים ונערות מורדים בהורים שלהם, ועכשיו אני לא מדברת על תנאים, כן? כי יש כאלה שהם בגלל תנאים חייבים להגיע למסגרת כזאת.
אני חושבת שזאת מסגרת מאוד טובה לגדול בה. אני מאוד נהניתי לגדול ככה. כן? יופי, אני שמחה לשמוע. מה שמך? ורדית. אני חושבת שזה מאוד נעים, משום שאת יכולה, קודם כל את יכולה להיות עצמאית. את יכולה להיות עצמאית. מישהו לפני שבוע שאל אותי, באיזה שעה את חוזרת הביתה? אמרתי, סליחה, אבא שלי לא שאל אותי אף פעם את השאלה הזאת. כן? זאת אומרת שהעצמאות הזאת שבן אדם רוכש לעצמו במסגרת כזאת, שהוא אחראי לעצמו, והוא קובע כמה הוא משקיע בכל דבר, זה הופך אותו לאדם באמת אוטונומי, זה הופך אותו לאדם שלם יותר. אני לא אומרת שזה עונה לכל הצרכים, יש אנשים שונים במסגרת שונה, אני לא אומרת שצעירים שגדלים במשפחות שלהם לא טוב להם, יש להם רווחים אחרים. אבל אני, מכאן חבר מזכירות הכפר. אוקיי, יפה. אני חושבת שחבר מזכירות הכפר, ברגע שיש אספה כללית, או אפילו מזכירות, היכולת הזאת לנהל עניין, להחליט, לעזור להזיז דברים, אין לאנשים אחרים בגיל שלכם. וזה נותן הרבה סיפוק. הרבה. וזה מעניין, זה מעניין. כמה פעמים אפשר לדבר על כמה עלו המכנסיים האלה? הרי הלימודים אני לא כל כך מדברים אחרי הלימודים, נכון? תתפלא. אז אני מתפלא, בסדר. עוד שאלה? כמה זמן יש לי עוד? יש לך כמה שאת רוצה לדבר על 12? כן. מתי אחרי 12? מתי חזרת אותנו? עכשיו כאילו, אתם יודעים מה שאתם עושים לי עכשיו. כאילו, במקום לספר על הכפר, אתם רוצים שאני אספר על עצמי. איך לא? את מעניינת אותנו. את אמרת שאת הרבה שנים בכפר, רוצים לשמוע את כל התהליך. את כל התהליך. התהליך שלי היה מאוד יוצא דופן. אמרתי לכם שהגעתי לכפר הירוק, למדתי שנתיים, ואתם זוכרים שבהתחלה אמרתי לכם שהייתה חבורה גדולה של יוגוסלבים. כן. הם היו החברים שלי והם היו נורא ככה. בסדר. חיים בר-לב היה בתקופה הזאת גם... לא פה. לא, ילדים. העלייה הזאת שלנו. לא? לא, מה? בגיל אחר. בר-לב היה בילדים מגן. בגיל אחר. כן? ויום אחד, תשמעו, אני הולכת לספר דברים נורא אישיים, לא נעים לי. יום אחד הם החליטו, זה היה אחרי כיתה י', לא משנה כמה זמן, החליטו שזה י', אחרי כיתה י', והבנות רצו להיות אחיות. כל החברות שלי הלכו להיות אחיות. לבית ספר לאחיות הולכים אחרי כיתה י', ופתאום ראיתי את עצמי, מה אני עושה? כל החברות שלי הולכות. ואני זוכרת, ישבתי על הדשא מול חדר האוכל. אתם יודעים, אז העצים היו מאוד נמוכים, אפשר היה לראות את השקיעה, אפשר היה לראות את הים, עכשיו הרי הבניינים הארוכים האלה, הגבוהים האלה לא רואים שום דבר. אבל אז אפשר היה לראות את השקיעה, ישבתי ואחר, וגרשון זק עבר לידי ואמר לי, אביבה, מה את כל כך מהורהרת? על מה את חושבת? אני אומרת, אני יודעת מה אני הולכת לעשות? כל החברות שלי הולכות. ומה את רוצה לעשות? אמרתי, אני הייתי רוצה להיות מורה. אז הוא אומר לי, מה הבעיה? בשבילו שום דבר לא היה בעיה. זה נורא מעצבן שלאנשים מסוימים שום דבר זה לא בעיה, נכון? מאוד. זה נורא מעצבן. אז הוא אמר, טוב, תלכי להיות מורה, ואתם יודעים מה הוא עשה? הוא רשם אותי לסמינר למורים, ומשום שלא היה לי סידור, מישהו שאל על הכסף וכולי, לא היה סידור, אני נשארתי לגור בכפר הירוק עוד שנתיים, וכל בוקר נסעתי לסמינר בגבעת השלושה ליד פתח תקווה שם. אוטובוסים היו, רק אוטובוסים. אל תשאל אבל איך נראו
האוטובוסים. כמו האוטובוסים של הימים האלה. לא, אז אני לא, אולי כן, אתה צודק. נכון, אני פשוט לא מגיעה לתחנה המרכזית, אבל אני משערת שזה זה. כן, לפעמים הופכים את האוטובוסים האלה למין קיוסק כזה קטן, וכאלה אוטובוסים. אני שנתיים אז עברתי, לא שאלתם אותי באיזה קבוצה הייתי, גרתי בקבוצה ב' ועברתי לקבוצה ד', גרתי בקבוצה ד', לא כמו שהיא היום, גרתי בקבוצה ד' ונסעתי כל יום לסמינר ללמוד. בינתיים כבר היה בכפר מחזור ראשון, מחזור שני, ואחר כך עברתי לפנימייה של הסמינר המורים ושם סיימתי. כשסיימתי את הסמינר הייתי חיילת, הייתי מורה חיילת, והקמתי משפחה וחזרתי להיות מורה. מאיפה שמשפחה זק? גרשון זק וטרולה. אתה אמרתי גם משפחה שם. נכון. לגרשון זק היה בן, קראו לו איתי זק. והקמנו משפחה, והוא היה, כשחזרנו לכפר, הוא היה סטודנט, הוא היה מדריך, אני הייתי מורה, ואחר כך נסענו, ואחר כך חזרתי. כשהוא עבר לאוניברסיטה, אני בכל זאת מי שהיה מנהל הכפר הירוק, הזמין אותי בחזרה לכפר כשחזרנו מחוץ לארץ, וחזרתי להוראה בכפר. אוקיי? מה עוד? אני רוצה לספר לכם דבר אחר עכשיו. סיפור אחר. אתם יודעים, מהסיפורים שלי, גם בחיי שיש הבדל בין ט' לבין י"ב. לא. ממש הבדל. אוקיי. שכדאי, רוצים להמשיך. אני רוצה לספר לכם משהו. אתם יודעים, המדינה כולה הייתה נורא קטנה. וכולנו לא רק עבדנו ולמדנו, אלא רצינו להיות שותפים בכל דבר. ואתם יודעים, מלחמת השחרור הסתיימה, ואחר כך הייתה מלחמת סיני, מלחמת סיני עוד לא הייתי פה, אבל מלחמת ששת הימים, מלחמת ששת הימים. עכשיו, לפני מלחמת ששת הימים, היו הרבה מאוד אירועים עד שמלחמת ששת הימים פרצה. וגרשון זק היה לו תמיד מין, נאמר, רעיון אחד קבוע. אנחנו לא סתם בית ספר, אנחנו יישוב, אנחנו כפר, יש לנו מוסדות, רק שאין לנו צעירים מאוד וזקנים מאוד, כולנו בערך באותו גיל. אבל אנחנו צריכים לתרום בכל דבר שקורה במדינה. ואתן לכם דוגמאות מה היינו עושים. הזכרתי עכשיו מלחמה, כן? למשל, זה לא היה כמו היום שמודיעים ברדיו כל מיני סיסמאות, ואז כל מי שבמילואים יודע על פי הסיסמה שלו הוא צריך להתייצב. זה ברור היום. אז זה לא היה ברור, לא היה חוק כזה, ולא היו בטוחים שלכל אדם יש רדיו בבית שהוא יכול לקבל את הסיסמה שהוא צריך להתייצב. איך היו מגייסים את המילואים? כבר היה חשוב. איך היו מגייסים מילואים? בן אדם שהיה יוצא למילואים היה צריך לקבל מכתב ביד שהוא מוזמן למילואים. עכשיו, אם זה היה צו גיוס, צו פתע, צריך היה לעשות את זה מהר. אז תדעו לכם שתלמידי הכפר הירוק, י"א י"ב,
היו מגויסים להזעיק את צבא המילואים. איך? היו מגיעים הנה, אנשי הצבא היו מביאים הנה את כל המעטפות וכל אחד היו מתחלקים זוגות, ואני זוכרת שבמלחמת ששת הימים כבר היו הורים שפחדו שידעו לפרוץ מלחמה, היו הורים שבאו ללוות את הילדים שלהם במשימה הזאת ללכת לגייס חיילים. כל אחד, בכל שעה, זה יכול להיות בבוקר, צהריים, אמצע הלילה. התאמנו קודם, עשו כל מיני תרגולים כאלה, ובמלחמה באמת כל אחד ואחד, י"א י"ב בלבד, לא ט' וי', כל אחד קיבל זוגות, לא כל אחד, את המעטפה, עד לאילת היו נוסעים, כדי לתת את צו הגיוס ביד. רק אחרי מלחמת ששת הימים שיטת הגיוס הייתה שונה. אבל הנה, זה אחד המבצעים שבעצם הכפר היה שותף בעשייה כללית. אתן לכם דוגמה נוספת. כשאני הייתי תלמידה, זה הסיפור של ששת הימים, כבר הייתי מורה פה, זה לא כתלמידה. כשהייתי תלמידה, היה ב-51, 1951, היה בארץ חורף נוראי, קר נורא, הכל היה מוצף. הרי הכבישים לא היו כבישים וזה לא כל כך קשה להציף מקומות. המעברות היו מוצפות. אני זוכרת גרשון זק ניגש לקבוצות, אסף אותנו ואמר מה אנחנו יכולים לעשות, לנו יש בתים טובים, כבר היה לנו חשמל, כבר זה היה מסודר, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתרום את חלקנו במצב הנוראי הזה, באמת זה היה מצב נוראי. אז אמרנו, אנחנו יכולים להגיע למעברה מסוימת, לאסוף את כל הילדים הקטנים במעברה ולקחת אותם אלינו, לקבוצות, לחדרים שלנו, ולטפל בהם עד שיגמרו הגשמים, כדי בכל זאת פה הם יאכלו בצורה מסודרת, הם יהיו במקום יבש וכו'. ואני זוכרת בקבוצה ב', אספנו, עשינו אספה של קבוצה ב', וגם בקבוצה א' הם עשו את זה אצלם, איך לקבל את הילדים האלה. אז הצעה ראשונה, כל חדר וחדר יאמץ ילד. יפה. יאמץ ילד, ילך איתו לעבודה, ילך איתו ללימודים, לא ידענו מה לעשות, כן? פתאום תחשבו, כל איזה חבורה, זה גם ילדים מצטרף אלינו. תחשבו שאולי זה אתם הייתם פה, והיו מצרפים אליכם איזה... אוקיי. אז אני זוכרת, אני הייתי אחראית לדבר הזה, וקיבלנו, נסענו לאיזשהו מקום, ונתנו לנו חבורה של חבר'ה, ילדים קטנים. לא היה לאף אחד מאיתנו, תחשבו על עצמכם, אף אחד לא היה לנו ניסיון בגידול ילדים. ולמחרת יום ראשון, ביום הראשון כל חדר התגאה ללכת עם הילד שלו, אני לא יודעת אם דאגו בו כך שיצחצחו שיניים בבוקר או דבר אחר, אבל לא כל הילדים הם היו ילדים הכי טובים שבעולם, והתחילו הבעיות. אז שוב עשינו אספה כללית, מה לעשות? אז כנראה שמישהו הפליק ככה מכות רציניות לאיזה ילד שובב שהיה, מישהו אחר אמר אם הוא רוצה לאמא שלו, מישהו, היה בלגן. אז אמרו, אוקיי, אנחנו נשלם. לא כל חדר יאמץ את הילד, אלא נרכז את כל הילדים במועדון. נעשה להם מין משפחתון כזה, היום באמת אפשר לקרוא לזה משפחתון, נעשה להם מין משפחתון כזה ונטפל בהם. ועשינו את זה, וגם אז זה לא היה ככה, לא, זה הלך, אבל זה לא כל כך פשוט, כן? משום שתחשבו רגע, מישהו שאל פה מה, פעם ב6 שבועות נסענו הביתה, הילדים האלה התגעגעו למשפחות שלהם, הם רצו, אכפת להם אם יורד גשם והם רטוב בבית, הם רוצים את אמא. אבל בכל זאת, החזקנו אותם שבועיים, זה בשביל ילדים כאלה מאוד, היה מבצע מאוד רציני, ואחר כך החזרנו אותם הביתה. אבל למה אני סיפרתי את הסיפור הזה?
זאת אומרת שזה לא היינו מנותקים. אמנם היום יש טלוויזיה ורדיו וכל הזמן שומעים מה שקורה. אז לא היה, לא טלוויזיה וודאי לא כל הפלאפונים האלה שלא בכלל אף פעם לא טלפנו הביתה, אבל היינו חלק מאיזה מאמץ כללי שנעשה במדינה. וכל פעם שהיה איזשהו אירוע, השתתפנו, תרמנו, רצינו לעשות דברים משום שחשבנו שאנחנו מספיק צעירים ומספיק חזקים, והחיים שלנו הם ודאי היו הרבה יותר טובים מהחיים של ההורים שלנו. תסתכלו אולי על הקשר של לוי אשכול לכפר הירוק. נכון. גרשון זק כל השנים היה מאוד פעיל במפא"י. מפא"י זה השם של מפלגת העבודה, שהיום זה ישראל אחת. זה כל פעם השם מתחלף קצת. כשאשכול, והם היו באמת, זה לא סתם אמירה, סליחה רק רגע. כשאשכול הגיע לראשות הממשלה, גרשון זק היה גם בקשר עם בן גוריון, אבל רק קשר רשמי. עם אשכול היה לו ממש קשר חברי, הם ממש היו חברים. בית התרבות, יודעים, בית התרבות, כשבנו את בית התרבות, למעלה בנו דירה קטנה. ובדירה הזאת תמיד אמרו שזאת הדירה כשבן גוריון רצה לברוח מכל המקומות, אבל הוא לא הגיע כל כך הנה. אבל אשכול כן הגיע. במלחמת ששת הימים לגרשון היה טלפון ישיר לאשכול. כי גרשון זק לא היה איש, הוא היה איש פוליטי, אבל הוא לא היה במפלגה. כלומר, הוא לא היה פעיל באופן רשמי במפלגה. ואשכול, כראש ממשלה, היה חשוב לו מאוד שיהיה לו מישהו שהוא לא צריך להתחרות איתו. תחשבו, אם אתם שומעים כל יום חדשות, אז אתם יודעים, אז הבוקר, אתמול, לוי, שר החוץ, דיבר בצורה כזאת וכזאת, אז הבוקר שאלו את לוי, האם סיכמת עם ברק לדבר ככה או אחרת? אז הוא אומר, הוא התחמק מהתשובה. כלומר, תמיד בממשלה יש איזה מאבקים קטנים, הולכים ביחד, אבל גם נלחמים זה בזה. לגבי אשכול הוא ידע, אם הוא מתייעץ עם גרשון, זה על בסיס של חברות אמיתית. ובאמת, אני זוכרת בבית של גרשון, שעכשיו מרים תירוש גרה בו, בבית הזה היה טלפון אחד שלא השתמשנו בו, כי ידענו שזה הטלפון הישיר לאשכול. ובחברות הזאת, אני חושבת זאת הייתה חברות מאוד יפה, כי אני מכירה את האנשים מבפנים. כלומר, אני עכשיו לא מדברת איתכם כמו מישהו רק שלמד בכפר הירוק, זאת הייתה חברות מאוד חזקה. ולמשל, אתן לכם דוגמה שקשורה לכפר. הייתה כיתה בכפר שלא סיימה בגרות. קראו להם מחזור תלת שנתי, 3 שנים. הם למדו 3 שנים. זה כמו, נאמר, הם לא יכלו לעשות את כל בחינות הבגרות, אז אמרו שיסיימו בסוף י"א ויקבלו תעודת תלת שנתית. והייתה תקופה שהייתה אבטלה בארץ. לא הייתה עבודה. אשכול בא לגרשון ואמר לו, מה אתה הולך לשחרר עכשיו מחזור שלם של תלמידים בלי בחינות בגרות? מה תעשה איתם? שנה לפני הצבא יסתובבו, אתה לא יכול, אין עבודה. ורק החיבור הזה בין פוליטיקאי לבין איש חינוך יכול להוליד מתוכו תוצאות מאוד קונסטרוקטיביות, מאוד חיוביות. ואז יצא הרעיון
שכיתה י"ב לא לבגרות, ועוד לא היה לנו כמו שיש היום מכונאות רכב, כיתה י"ב כזאת תעשה פרויקט מיוחד במינו, תלמד חלק מהזמן, תעבוד חלק מהזמן בקיבוץ, ובסוף השנה יקבלו תעודה של י"ב כיתות, לא תעודת בגרות, אבל י"ב כיתות, זה תעודה מסוג אחר, כדי לא ליצור מצב שיסתובבו בחורים צעירים שנה שלמה לפני הצבא ולא תהיה להם עבודה. אז זה החיבור הזה בין בעצם אשכול הפוליטיקאי, ראש הממשלה, לבין גרשון זק, איש חינוך. כשאשכול נפטר, אז גרשון חשב שזה נכון מאוד להסב את שם הכפר הירוק על שמו. ולכן עד היום הכפר הירוק נקרא הכפר הירוק על שם לוי אשכול. כל הספרייה של אשכול מהבית עברה אלינו לכפר, היא הייתה פעם בבניין השני למעלה ליד חדר המורים. שולחן הכתיבה נמצא אצלי בבית למשל. הכיסא המיוחד של אשכול עוד אצלי בבית, כלומר כל חדר העבודה שלו עבר אלינו למשפחה. וזהו, זהו הקשר המיוחד, מישהו שאל, הקשר המיוחד שהיה עם אשכול. כן? תספרי גם בגלל גרעיני נחל שיצאו להתיישבות, והשלבים שקמו בשנות ה-60 זה היה מהכפר הירוק. נכון, רצו להקים את הכפר הירוק בעצם, לא? מה? אני מדברת כזה, רגע, אני לא שומעת. רק רגע. אותה? שרצו להקים את הכפר הירוק בעצם, ולא יצא בסוף שהם טוב, אני הולכת. נמאס לך? לא. ביי. קודם אני אענה לשאלה שלה ואחר כך. אורטל שואלת שאלה שהיה איזה רעיון להקים כפר הירוק ב'. זה נכון, אני אבל אומר לכם איפה ומתי. אמרתי לכם שבעצם כל פעם גרשון זק התגייס לפתור איזושהי בעיה. בשנת 58, אולי אני טועה, אבל אני חושבת שאני לא טועה. בשנת 58 במרוקו קיבלו איתות, סימן. מרוקו הייתה סגורה, לא עלו משם יהודים. שאפשר להוציא משם ילדים, ואפשר להציל אותם מהר. אחר כך מלך מרוקו פתח את השערים ונתן ליהודים לצאת. אבל הייתה תקופה שאמרו שאפשר להוציא ילדים. וילדים זאת אומרת נערים ונערות בגיל שלכם, כן? עכשיו, צריך היה מיד לקבל אותם. גרשון זק קיבל את השטח שעכשיו כל מכוני ההסרטה בבר אילן, לא בר אילן, נווה אילן. נווה אילן בדרך לירושלים. מישהו יודע איפה זה? בנווה אילן. נווה אילן הייתה ב-58 קיבוץ קטן חדש שכל החברים שלו עזבו. פתאום היה מקום שהיו בתים, היה שטח אדמה והיה ריק של בני אדם. מה עשה גרשון? בהמלצה וזה החיבור הזה, כפי שאמרתי, בין אשכול, אז אשכול עוד לא היה ראש ממשלה, בין אשכול לבין גרשון, הוא קיבל את השטח, הוציא מהכפר הירוק כיתה י"א-י"ב והקים איתם את נווה אילן, ובמקביל קיבלו את אותם הנערים ממרוקו לשם. כלומר יצרו כפר. הכפר הזה, נווה אילן, שקראו לו כפר הירוק ב', החזיק מעמד 4-5 שנים. הייתה בעיה, הקיבוצים שבסביבה
רצו את האדמות, זה לא כל כך הייתה בעיה אם להקים עוד כפר נוער או לא. אלא אני הייתי בנווה אילן שנה כמורה, כבר הייתי מורה. ולפני שבאתי לכפר הירוק כמורה, הייתי מורה בנווה אילן. וזה היה נורא, זה מקום יפהפה, אתם יודעים איפה אם תגיעו לשם פעם, זה מקום יפהפה, אבל זה נסגר. זה היה חיפוש אחר פתרון שהיה דחוף, קלטו את כל הילדים האלה שם, ואחרי שנה-שנתיים ההורים שלהם הגיעו ולא הייתה בעיה והם יכלו לדעת מה להיות אזרחים מן השורה. אבל זה יפה, טוב שהזכרת לי את הדבר הזה, משום שזה שוב סיפור אחד שאומר שכל הזמן הכפר הירוק היה מין מקום כזה שחיפש איך לתרום, איך לעזור, לא רק כלפי פנים, אלא גם כלפי חוץ לגבי כל המדינה. עכשיו, כפי שברוריה שאלה, מהמחזורים הראשונים היו גרעיני נחל, יוטבתה, כולם בוגרים של הכפר הירוק, הוקם על ידי הכפר הירוק. אני זוכרת בשבת הראשונה של יוטבתה, גרשון זק, אתם יודעים מה זה שבת בכפר הירוק, נכון? גרשון זק הכין חבילה, מפות שולחן לבנות, פמוטים ונרות, והוא נסע ליוטבתה כדי לתת להם את המתנה הראשונה הזאת כדי שמסורת הכפר הירוק תימשך, מסורת של קבלת השבת תימשך. וכל השנים, משום שביוטבתה הם היו שם בדרך לאילת וזה הכל היה ריק, זה לא כמו היה היום והכביש הוא לא היה כפי שהוא היום, כל השנים, כל ילדי יוטבתה היו מגיעים בקיץ למחנה קיץ בכפר הירוק. אם תפגשו היום חברים של יוטבתה שהם ודאי היום צריכים להיות בני 40, בני יוטבתה, לא חברים ראשונים של יוטבתה, בני יוטבתה, הם יכולים לספר על הקיצים האלה שבילו במחנה קיץ בכפר הירוק. היינו מתארגנים בו והיינו מפנים להם בניין והם היו רואים את הסבא והסבתא שלהם, ודאי כל הסבים והסבתות היו מאזור הזה. יוטבתה זה היה פעם מקום באמת יותר רחוק. זה היה מרתק. באמת? רגע, אתם חושבים כמוני? יש לכם עוד שאלות? אני כבר לא יכולה לדבר. זה יבש לי. מה? מה תמיד עושים שזה מרתק? רק דברי סיום. 50 שנה לכפר הירוק. בעוד 50 שנה זה ברור שאני לא אהיה כאן. אבל אתם תהיו כאן. ואני הייתי מאוד חושבת שבעוד 50 שנה, שיגידו 100 שנה לכפר הירוק, מישהו מכם יעמוד אולי בחדר יותר גדול, בתנאים עוד יותר טובים, ויספר שבאמת פעם הייתה פה חבורת ילדים שמאוד התרגשה, שחיברו את המקום בפעם הראשונה לחשמל, לרשת החשמל. כן? אוי, מי אמר את זה? איזה אגרסיבי זה! אוקיי.